ערב טוב לכולם. אנחנו במאמר מתן תורה עמוד חף ג' ועל ידי הסגולה הטבעית שבעסק התורה והמצוות לשמה אשר נותן התורה ידעה. כמו שאמרו זל שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. הרי נמצא הנברא ההוא הולך ומתפתח, הוא פוסע אל על בדרגות ומעלות הרוממות האמורה, עד שמספיק לאבד מקרבו כל הניצוצות של אהבה עצמית. וכל מצוותיו שבגופו מתרוממים, ועושה את כל תנועותיו רק להשפיע, באופן אשר אפילו ההכרחיות שהוא מקבל, זורמת גם כן לכוונת ההשפעה, כלומר כדי שיוכל להשפיע. וזהו אומרם זל, לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם את הבריות. אז העניין הוא כך, שבכל איש וכל אישה יש נפש אלוקית, שזה אומר שיש מסוגלות מוחלטת לאהבה טהורה. העניין של האמונה באלוקים בסופו של דבר זה מצטמצם ומתחבר לאמונה בעצמי. כי העצמיות האמיתית שלי זה האלוקים. והאלוקים מכונה בשם אור אינסוף, או אינסוף ברוך הוא, שהוא כוח של אהבה טהורה. אנחנו באנו כאן לעולם בכדי לגלות את האהבה הטהורה הזאת, או בדרך תורה או בדרך ייסורים. התורה והמצוות שבורא העולם נתן אותם הם רק למטרה הזאת. אמצעים שונים, מכשירים שונים, סימנים שונים, בכדי שנתקרב יותר ויותר להבנה הזאת של אהבה טהורה. לא נסתפק בפעולות של אהבה ולא בדיבורים, אלא צריך להיות כאן שינוי פנימי, מהותי. כי כל זמן שיש מעשים של נתינה או דיבורים של נתינה, אבל האדם לא עובר שינוי פנימי לאהבה טהורה, אז זה סוג של תיאטרון חיצוני שבמידה כזאת או אחרת הוא התפוצץ לנו על הפנים. זאת אומרת, כל הדיבורים על אחדות ואחים אנחנו, זה דיבורים, אבל את הדיבורים האלה לא מספיק לממש בצורה חיצונית. כי כל דבר חיצוני שאין לו גיבוי פנימי, הוא לא מחזיק מעמד. כמו האדם עצמו,
שהוא רץ וקופץ ושר ושמח כל זמן שיש בתוכו נשמה. ובזמן שהגוף מתנתק מהנשמה, אז הגוף נרכב. אז חייב להיות עניין פנימי. והעניין הזה מסתבר שהוא עניין דרמטי. זה דבר שאי אפשר לוותר עליו. זה נראה בעינינו שאנחנו יכולים להתקיים גם בלי אהבה אמיתית. מספיקים מעשים טובים ודיבורים טובים. כך זה נראה. למה צריך לחטט ולחפור יותר מדי? ולמה התורה מבקשת מאיתנו להגיע למצב של אהבה פנימית בלתי מתפשרת אחד לשני? בגובה העיניים זה בגלל שהחברה לא תחזיק מעמד. בשום מקום לא תחזיק מעמד אם אין אהבה אמיתית. בשום מגזר. כי במוקדם או במאוחר מתחילים ויכוחים כאלה ואחרים, ומתחילים להיות רוחות מלחמה ומריבות ומחלוקות וכו'. עכשיו, כל זה לא לגיטימי לחלוטין. אנחנו שקועים בזה, אז אנחנו חושבים שזה החיים, אבל זה לא החיים. זה מוות, זה לא חיים. חכמים אומרים, רשעים בחייהם נקראים מתים. נקראים מתים. וההגדרה של הזוהר הקדוש לרשעים, זה לא דווקא משהו כל כך נורא והיום, אלא אנשים שחיים רק למען עצמם. הם נקראים מתים מפני שהם מנותקים מהחיים האמיתיים. אז יש כאן שתי רמות. יש רמה של סידורי החיים האנושיים בגובה העיניים, ויש כאן את העניין של החיבור עם האלוקים. שני דברים. ושניהם לא יכולים להתקיים אם אנחנו לא נעשה מאמץ דרמטי לגלות בתוכנו את האור האלוקי שנמצא בתת מודע שלנו, שהוא באמת אהבה טהורה. אנחנו נצרכים כאן למשהו שהוא לגמרי מחוץ לקופסה. את הדבר הזה אי אפשר להוציא משום מקום, שום בית ספר ושום חינוך ושום ישיבה, שום דבר, אלא זה דבר על טבעי, רוחני, שהוא נמצא בתת מודע שלנו, ואנחנו צריכים ללמוד אותו, לזהות אותו ולהרים אותו מהתת מודע אל המודע, להתחיל להפעיל אותו לגבי עצמנו ולגבי אחרים. מאז ומתמיד חורבנות היו כאן על ידי שנאת חינם. זה לא דבר חדש, זה כבר היה הרבה פעמים. וכשיש שנאת חינם כאן, היום בלייב כולם רואים את זה. למשל את הדיון שהיה אתמול בכנסת בין משפחות החטופים לבין חברי כנסת. כל העולם רואים את זה בלייב, את הצעקות. חיזבאללה רואים את זה. הם ראו את כל מלחמת האחים שהייתה פה בשנים האחרונות. הם לומדים אותנו ומודעים לכל דבר. והם ממש עם היד על ההדק. כי אנחנו, התורה אומרת,
לצנינים ביניהם, לסיקים ביניהם, סיקים זה קוצים. הישות הציונית, כמו שהם קוראים לדבר הזה, זה מבחינתם דבר לא לגיטימי לחלוטין. אז זה ברמה החברתית, אני אומר, שכל מה שקורה פה, אז הוא עובר בלייב לכל העולם, והם לומדים את זה, הם לא טיפשים. הם רואים מה קורה פה, הם רואים את הכאוס הזה. הם יודעים לנצל טוב טוב ולסחוט אותנו טוב טוב מכל הכיוונים. גם מבחינה ביטחונית, מלחמתית, גם מבחינה נפשית וכו'. שום משפחה לא יכולה להחזיק מעמד בלי אהבה טהורה. מחזיקים מעמד בדיעבד. זאת אומרת, הרבה מאוד זוגות חיים לא חיים, חיים מיתים, בלי קשר אמיתי ובלי חיבור אמיתי. והרף של הגירושין הולך ועולה, כי לא יודעים איך לחיות אחד עם השני. וכל אחד חי את הצרכים שלו, ואם הוא לא מקבל את הצרכים שלו, אז בשביל מה? למה זה לי חיים בלי שאני יכול לממש את עצמי והצרכים שלי? אבל הצרכים, לפי הגדרת הקדושה, הצרכים האמיתיים שלנו זה לממש את הנשמה האלוקית שיש בנו. זה הדבר האמיתי. הצרכים החיצוניים לא ייתנו לנו סיפוק אמיתי. לא יובילו לא את האדם הפרטי ולא את החברה לשלמות שצריכים. אז יש כאן שני עניינים. עניין אחד זה הסתכלות עלינו בעצמנו, בעניין המשפחה, החברה, כל המסגרות, מסגרת של קיבוץ, יישוב, עיר, מושב, בלי להגיע למצב של חברות, אבל חברות אמיתית שבאה מתוך הסתכלות רוחנית. ואת זה צריך ללמוד, ואת זה צריך לתרגל, איך מסתכלים על הנפש האלוקית של כל אחד. ואיך יוצרים חיבור חברי, ידידותי, ואיך גם בעלי דעות הפוכות ישבו ביחד בידידות גדולה, ויהיו מסוגלים לדבר ברוגע, וכל אחד ינסה להבין את הצד השני, לא לשלול אותו, אלא להבין אותו. זה המתווה שאנחנו צריכים אצלנו בשבילנו. עכשיו יש כאן עוד עניין. עניין של אצלנו, אבל מבחינה חיצונית. הזוהר אומר דבר כזה. הזוהר אומר שהעולם עשוי מעגלים מעגלים. כמו שיש באדם נשמה אלוקית, ויש בו גם נפש בהמית, שהם הפוכים לגמרי, זה מזה. הכוח הבהמי זה דאגה רק לתועלת עצמי, וזה מוביל לכל השחיתויות האפשריות, קטנות או גדולות. והכוח האלוקי הוא נסתר, וצריכים ללמוד איך להחיות אותו ולהשליט אותו עליי ובמרחב הציבורי. כאן הוא אומר שהתורה והמצוות זה המכשיר, אבל גם לתורה ולמצוות צריך לגשת בצורה הנכונה. כי גם בתורה ובמצוות אפשר להשתמש בצורה אגואיסטית לגמרי, ולהפוך את התורה עצמה למכת מוות. זה לא דבר אוטומטי.
כל דבר אתה יכול להשתמש בו לטוב או לרע. כל תרופה אתה יכול להשתמש בה לטוב, ואם תיתן אותה במקום הלא נכון, היא תהפוך להיות מוות. אז גם שאנחנו מגדירים את התורה והמצוות כתרופה אנושית, אבל אפשר להשתמש בכל זה בהחלט למוות. לתת דוגמה, הדוגמאות הן פשוטות ביותר, זאת אומרת שבאמת כל התורה עם כל האגפים שלה, היא מדברת על הנקודה של אהבת אלוקים ואדם. אבל האדם שהוא נשלט לחלוטין על ידי היצרים החייתיים שלו, הוא יכול לקחת את הפורמט, את האידיאולוגיה הזאת של אהבת אלוקים ואדם, ולהשתמש בה בשביל להשתלט על אנשים. להשתלט, לחמוס מהאנשים את הכל. הרי כמעט כל הכתות ששמעתי עליהם, הן מדברות על אידיאולוגיה כזאת. ובשם האידיאולוגיה הזאת, הן משתלטות על אנשים. כסף ומשתלטות על האישיות, מנתקים אותם מהמשפחות, ומשתלטים על המוח, משתלטים על החשיבה. אז אפשר בהחלט לקחת דבר קדוש ולהפוך אותו ולהשתמש בו בצורה המושחתת ביותר. כל דבר יכול ללכת לשני כיוונים. אז יש בתוכנו שני כיוונים הפוכים לחלוטין. חכמים אומרים, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, כי כל אחד מאיתנו בנוי משני הדברים, ותמיד צריך להיזהר במקרו ובמיקרו. גם בדברים הקטנים, כשאנחנו רק במעגל המשפחתי, צריך יום-יום להיזהר, להיות במצב של נתינה ושל לדון לקו זכות את השני. תמיד מצב של ידידות, התאפקות, ויתור וכו' וכו'. וגם במעגלים היותר גדולים. עכשיו כך, הזוהר אומר שהעולם בנוי מעגלים מעגלים, כל מיני מעגלים יש. כמו שיש בתוך האדם את הנשמה והחלק הגופני של הנפש, שהוא הנפש הבהמית, הרצון לקבל, השחיתות, היצרים, התאוות, אז יש מעגלים מעגלים, כל מיני מעגלים. נקרא לזה מעגלים שיותר קרובים לנתינה, ומעגלים שיותר רחוקים מנתינה, יותר אגואיסטיים. עכשיו, אנחנו רואים במרחב באמת כל מיני ישויות. יש דתיים וחילונים, יש ימין ושמאל במפה הפוליטית, יש יהודים וערבים, יש המון מעגלים. עכשיו, הזוהר אומר בצורה מדויקת שמה שאתה עושה עם עצמך זה מה שאתה פועל במרחב הציבורי. זאת אומרת, אם אנחנו נותנים דרור לחלק הבהמי שלנו, לחלק המושחת שלנו, וזה לא משנה באיזה קטע של החיים, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול להיות במסגרת הקיבוצית, שאנחנו מסוגלים נגיד להיכנס למחלוקות ולוויכוחים. לפעמים הוויכוחים גולשים לקולניות, לברוטליות, להשתוללות, להכללות, להלבנת פנים וכו' וכו'. עכשיו, אם אנחנו מגבירים את החלק האגואיסטי והמושחת שלנו, אומר הזוהר שכל אדם הוא כמו תחנת ממסר. זה מה שהוא משדר לעולם. זה, אנחנו משדרים את זה. ואנחנו מגבירים את החלקים האגואיסטיים בכל המעגלים כולם. כל מקום. כי אנחנו קשורים אחד לשני.
היום, בעידן האינטרנט והמדיות והבינה המלאכותית, אז דברים באמת עוברים לייב. אבל אני מדבר אפילו בלי זה, בלי זה. בלי זה. אנחנו קשורים אחד לשני. כל ישראל ערבים זה לזה, אבל חכמינו אומרים, כולנו קשורים. זה כולל את כל האנושות, לא רק את ישראל. אנחנו מקבלים השפעות מהאנושות, אנחנו מעבירים השפעות לאנושות. אז מבחינת הזוהר זה דברים מדויקים. אם אנחנו עושים את זה אצל עצמנו, אז אנחנו מגבירים את השחיתות בכל מקום על כדור הארץ. עכשיו, השחיתות בכל מקום מתבטאת באופן אחר. אצל החמאס אנחנו ראינו איך זה מתבטא. באמריקה זה מתבטא ככה, ביערות הגשם זה ככה, זה לא משנה. ובבני ברק זה ככה. אבל אנחנו ניזונים אחד מהשני. זו הנקודה. כשאנחנו אומרים שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו הגברנו שנאת חינם בינינו, הגדלנו והחשבנו את החלק המושחת שלנו ונתנו לו את השליטה. אז בזה בעצם נתנו שליטה לכל הכוחות המושחתים בחוץ. אז מי החריב את ביתנו? אנחנו. אנחנו. אנחנו עשינו את זה. לא בצורה מטאפיזית. בצורה פשוטה. אם אנחנו מגבירים אצל עצמנו את שנאת החינם, זה מה שאנחנו משדרים, ואז כל הכוחות שניזונים משנאה וממושחתות מתחילים לקבל הזנה. בשפת הזוהר זה נקרא מערכות של קדושה וטומאה. יש עולמות של קדושה ויש עולמות של טומאה, והם כאילו נאבקים ביניהם על השליטה אצל כל אדם וגם במרחב הציבורי. אנחנו אמורים לספק הזנה למערכות הקדושה, מערכות האהבה, התאורה. אבל אם אנחנו חיים הפוך, אז אנחנו מספקים הזנה למערכות שנקראות בשפת הזוהר הסיטרא אחרא, כלומר הצד האחר. הצד האחר זה הצד האגואיסטי. הדברים, הזוועות האלו שאנחנו ראינו כאן בשמחת תורה, זה ממש זוועות נוראיות, כן? יהודי לא יכול לעשות דבר כזה, לכאורה, דברים כאלה. אבל אנחנו צריכים לדעת שזה בא מאיתנו. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. יש את אלו שאחראים על הביטחון, הצבא, השבק, הם יעשו את העבודה שלהם, על זה אני לא מדבר. אני מדבר מבחינה רוחנית. כל הכוחות הגשמיים, כוחות הביטחון למיניהם, הם צריכים לבדוק, להסיק מסקנות, מה בדיוק היה. ולמה היה הקשל הזה וכו' וכו'. וגם עכשיו, גם עכשיו אנחנו עדיין באמצע מלחמה, בצפון, בדרום, אנחנו נראה מה שיהיה פה. אבל אני מדבר מצד ההסתכלות הרוחנית. ההסתכלות הרוחנית היא איומה ונוראה. היא לא משליחה את הזוועות החוצה. היא משליחה את הזוועות אלינו. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, גם אנשים שהם מתורבתים ועדינים, אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו, כל אחד מאיתנו,
יום יום צריכים לבדוק את עצמנו, האם אנחנו לא נותנים בצורה כזו או אחרת דרור לצדדים האגואיסטיים שלנו. אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו עושים את זה, גם אם זה במרחב הפרטי דבר מאוד מאוד טריוויאלי, אבל זה אומר משהו. כי כל אדם נידון לפי המשבצת שלו. אנחנו לא נידונים לפי אמות מידה של החמאס. אנחנו נידונים לפי אמות מידה שלנו. כל אדם לפי האישיות שלו, כל הרקורד שלו, מאיפה שהוא בא, איפה הוא למד. כל אדם נידון באופן אינדיבידואלי. בזמן שאדם בוגד בעצמו, במשבצת האינדיבידואלית שלו. כלומר, הוא יכול להכפיש מישהו, יכול לדבר לשון הרע, הוא יכול להלבין פנים של אדם, לפגוע וכו' וכו'. זה כל אחד צריך לדון את עצמו. זה לא אני יאמר לאף אחד שום דבר. כל אחד צריך לבקר את עצמו ולראות מה איתי. מה איתי ולתקן את עצמו. מה שאנחנו ראינו כאן במרחב הציבורי לפני השביעי באוקטובר, אז היה מלחמת אחים, מה שפה השתולל. זה כבר, זה הגיע לצבא ולבתי חולים, רופאים, משפטנים. תראו, הנקודה היא שחילוקי דעות זה דבר לגיטימי לגמרי. גם לעתיד לבוא, בזמן שהמציאות מדוברת שהיא תהיה מושלמת, ומושלמת הפירוש הוא, וגר זאב עם כבש, זאת אומרת, שני דברים הפוכים לחלוטין, יגורו ביחד. חילוקי דעות זה דבר רצוי, לא לגיטימי, אלא רצוי. זה רצוי. זה יפה שיושבים ביחד, שומעים דעה של אחר, לא חשבתי על זה בכלל. מקבלים פרספקטיבה חדשה, זה דבר יפה. זה לא חייב להגיע לאיזה מלחמת עולם ואלימות. זה מגיע לאלימות רק בזמן שאנחנו חיים בצורה מושחתת. וכשחיים בצורה מושחתת, אז אתה רוצה להשתלט על כל המרחב, על כל השיח הציבורי, ואתה רוצה לקבוע. וזה לא טוב. יכול להיות בכלל דבר אחר לגמרי. אני אומר שוב, שינויי הדעות וחילוקי הדעות הם רצויים, זה דבר רצוי מאוד. פריה ורבייה תמיד באה משני הופכים. כמו שזכר ונקבה הם שני הופכים ביולוגית, ומזה באה פריה ורבייה, ככה מכל שני הופכים או יותר יושבים בידידות ושומעים, אם אתה מואר וקשוב לנוכחות האלוקית של אבינו שבשמיים, אתה מסוגל לשבת עם כל אחד ולשמוע, להתפעל, להסתנחרן, לחשוב. אין שום צורך בכל האלימות הזאת. בסופו של דבר לשבת בידידות ולהחליט. הזוהר הקדוש מביא לנו אידיאולוגיה של ג' קווים. כל היהדות בנויה על ג' קווים, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם ויצחק זה שני הופכים גמורים, כמו אהבה ויראה, ויעקב זה החיבור של שניהם ביחד. והפסוק אומר, תיתן אמת ליעקב. כלומר, תמיד האמת היא באמצע. האמת היא באמצע, לא פה ולא פה, אלא בחיבור של ההופכים. ואת זה אנחנו צריכים לעשות. אז אני אומר בצורה ברורה,
שאנחנו צריכים לקלוט את זה, שהדברים הנוראים האלה שחווינו ועדיין חווים, אנחנו מוקפים פה מבפנים ומבחוץ בכלבי פרא, רוצחים ללא מצפון בצורה הזוועתית ביותר. ואנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו לא נתנהל בצורה הנכונה של ואהבת לרעך כמוך, זה אסון. זה אסון בשבילנו, קודם כל אני מדבר. בשבילנו, בשביל הילדים שלנו. אנחנו נותנים כוחות, במקום שניתן כוחות לקדושה ולאהבה שבנו, אנחנו נותנים כוחות לצד השני, וזה הולך ומתפתח. הפוליטיקאים מנסים לקנות זמן, וכאילו בוא נרוויח עוד כמה שנים של שקט וכו'. אבל בסוף זה מתפוצץ עלינו בצורה איומה ונוראה. נורא, נורא ואיום. אנחנו צריכים להבין, אני לא חושב שיש הבדל בין החמאס לבין אנשים בג'נין וקלקיליה וכו'. לדעתי הם מסוגלים לעשות את אותם דברים, אם לא יותר גרוע אפילו. אני לא יודע אם שייך יותר גרוע בכלל. אבל אנחנו צריכים לדעת, אם הנביאים אומרים וגר זאב עם כבש, המציאות הזאת היא אפשרית, אבל זה תלוי בנו. תלוי בנו. זה תלוי בנו. זאת אומרת, אם אנחנו נלך בשלום בינינו, אז אנחנו נפשט יותר ויותר אידיאולוגיות של שלום. זה יותר כמו חזון לעתיד, החזון שרוצים שיהיה. אסור לנו להרגיע את עצמנו עם חזון לעתיד, כי החמאס זה פה ועכשיו. אז אני אומר, מצד התפיסה שלי, אני לא רואה הבדל. זאת אומרת, אם בא אליי מוסלמי ורוצה לשבת איתי ולדבר שלום, אני אשב איתו ואני אחבק אותו. עם כל הכבוד, אבל יש עניין של כבדהו וחשדהו. כי אני אומר שזה תלוי בנו. זה מה שאני אומר. התורה אומרת למשל שהחיות, הדומם, הצומח והחי, הם עולים ויורדים עם האדם. ואם האדם משחית את דרכו, אז יש השחתה גם במערכות הטבע. כי מערכות הטבע זה גם אלוקיות הכל. אם אנחנו משתמשים באלוקיות שבנו, באנרגיות שבנו, בצורה מושחתת, אז עוד פעם, כל אדם הוא כמו תחנת ממסר, אנחנו מוסרים ומשדרים מושחתות, וזה מקלקל גם את מערכות הטבע, שאין בהן בחירה, הבלתי בחיריות, הדומם, הצומח והחי. אז זה תלוי בנו, וגם המציאות עם הערבים זה תלוי בנו. זאת אומרת, הנביאים שהתנבאו על שלום, זה לא סתם. אבל זה לא איזה חזון עתידי, שזה ינחת עלינו כמו איזה ענן מלמעלה. זה תלוי בעבודה סיזיפית, יומיומית שלנו, עם עצמנו קודם כל. אם הדומם והצומח והחי תלויים בנו, גם המצב של הסכסוך הישראלי-ערבי גם תלוי בנו. אם אנחנו לא יכולים להרים את הנפש האלוקית שבנו, אלא רק את הנפש הבהמית, אז אנחנו מרימים אותה בכל החזיתות, וזה התוצאות שאנחנו מקבלים. באופן פוטנציאלי, זה יכול להתפוצץ עלינו חזק מאוד. זאת אומרת, כל החבר'ה, גם במזרח ירושלים, גם באקו, לוד, רמלה, גם בג'נין, קלקיליה וכו', הם לא רגועים שם, החבר'ה. ברור. זה
אבל אני לא מזרחן, ואני לא שייך לכוחות הביטחון, אני מדבר מצד הנקודה הרוחנית, שהיא כן בידינו. אני לא שייך לכוחות הביטחון, וכל אחד יעבוד עם מה שהוא מוסמך לו, ועם מה שהוא ממונה עליו. אני מדבר רק מהפן הרוחני. העניין של חברים כל ישראל, זה צריך להילמד ולעבור שינוי. המגזרים השונים. ללמוד את זה, קודם כל ללמוד. השיעור הזה שעכשיו אנחנו מדברים, זה נותן פרספקטיבה והבנה לדרמטיות של הדברים. זה קודם כל. זה לא איזה קומפוט שבא אחרי הארוחה. זה עצמות החיים שלנו, כל זה. הילדים, הבנים והבנות שלנו, הנכדים והנכדות, אחרת לא יישאר פה שום דבר. זה לא אגדה. בגלל שנאת חינם, התפרקנו לחלוטין. פיזרו אותנו בכל העולם. אין לנו שום ביטחון שזה לא יקרה שוב. אם נשב ככה בשקט ונסתפק בדיבורים על שלום ואחווה ובאיזה פרויקטים פה ושם של חיבורים ולא נלמד את הדבר לעומק ונייצר אהבה תאורה אמיתית, אז זה לא ילך. נקודה היא שהקדוש ברוך הוא הוא לא רוצה כאן עם עם נורמות חברתיות, אלא הוא רוצה כאן, כפי שאומר הפסוק, כי כל לבבות דורש השם. הוא רוצה כאן מהפך לבבי, פנימי, אמיתי. פרויקטים לא בדיוק מרשימים אותו. וזה גם כתוב בכל הנביאים. הפטרה שקראנו ביום הכיפורים האחרון, אז הנביא שואל, למה צמנו ולא ראית? ככה הנביא שואל, צמנו ולא ראית. אז מה התשובה? מה, אני מחפש פה עם שחי באיזה פולקלור חיצוני? זה נקרא עם הנבחר, ממלכת כהנים? אז הנביא מפרט שמה, כי כל לבבות דורש השם, זאת אומרת, הנורמה של אהבה תאורה צריכה להיות פנימית, עמוקה ואמיתית. ואחריה, כשבאים פרויקטים של חסד ואחדות ושוויוניות, אז זה בסדר. אבל אם אתה חושב שאתה עושה איזה מעשים כאלה ואחרים, זה טוב מאוד, מעשים זה גם טוב. לא שולל את המעשים. אני אומר, זה לא מספיק, אני אומר. אתם מבינים מה אני אומר? הרף צריך להיות גבוה. אם אתה... כן. אני מסתובב, כן. אתה מרגיש שיש שינוי כשאתה מדבר כך? אני מרגיש שהרבה מאוד אנשים מחפשים משמעות פנימית. זה תהליך. זה כמו תהליך התבגרות של נער ונערה. זה תהליך. יותר ויותר אנשים מחפשים משמעות פנימית. זה חסר. המצב החיצוני מדאיג הרבה אנשים. כן, אנחנו עברנו פה שנים מטורפות, יש לנו זיכרון מאוד קצר. אבל עברנו פה שנים מטורפות עם הקורונה
ישבנו פה כל מדינת ישראל בסגרים, דברים משונים, מאוד משונים. ואחר כך 5 מערכות בחירות, לא מצליחים להגיע לקואליציה, לא יכולים לשבת אחד עם השני. דברים משונים ביותר, וזה מה שקרה עכשיו בשביעי באוקטובר. זה ממש שואה. דבר נורא והיום מה ששם היה. אז כאילו פעימות, זה פעימות של ייסורים. זה קורה במרחב הציבורי, כן? לא יורדים פה מרכבות מן השמיים, גם לא ירדו. אבל מה שקורה פה במרחב הציבורי, זה צריך להיות אור אדום בשביל כל מי שחושב קצת וחי את הצרכים הפנימיים. אז יותר ויותר מתברר שצריכים להיות שינויים פנימיים אמיתיים. זה צריך להיעשות על ידי הלימודים האלו, וזה צריך לעבור לסדנאות, לקורסים, זה צריך לעבור לסמינרים של מורים ומורות שיחנכו את הדור הצעיר בצורה הזאת בכל המגזרים. אין את זה בכל המגזרים. גם במגזר החרדי זה לא נמצא, גם במגזר הדתי זה לא נמצא. זה מקיף הרבה מאוד דברים, זה לא רק מה שאני מדבר עכשיו. עכשיו דיברתי בגלל הדרמטיות של העניין, אז דיברתי על האיומים הגדולים שאנחנו נמצאים בהם. אבל יש פה עוד הרבה דברים שיש לדבר. כל היהדות, התורה והמצוות, איך להתעסק עם המצוות, איך להבין אותה. זה לא... אם אני אומר שהיהדות זה לא פולקלור חיצוני, אז זה לא. כל דבר ודבר צריך ללמוד ולהבין אותו, ולפעול אותו לתוך הנפש של האדם. וכשדברים נעשים בצורה חיצונית, אז זה באמת מקבל משמעות פגנית פרימיטיבית, שאנשים משכילים, שונאים ונרתעים. אבל כשלומדים דרך המשקפיים של הזוהר הקדוש את הדברים הללו, מבינים שהדברים האלו זה סימנים מן קטליזטורים שאמורים לפעול בנפש האדם. זה הכל. זה ברור שיש שאלות. כן, בבקשה. זה לא מספיק לדעתי מה שאני הולך. זה תלוי בכם, זה תלוי בעם ישראל. אני מכניס את זה במדיות השונות וכו'. מה שיותר אמיתי, ואני גם חוטף, כמובן. אבל זה צריך איכשהו להגיע ל... ערוצי הטלוויזיה, בצורה מאוד רצינית. הם לא פנויים לזה. מבחינת שיקול הדעת שלהם וכו'. נכון, נכון. כולם עוסקים בחיצוניות. זה כולם בעצם חיים חיי שקר והולכים שולל. מדוע? אני לא מאשים אף אחד. כי אין חינוך לדבר הזה. זה הכל חיצוניות, הטלוויזיות עוסקים בחיצוניות. והייתי בערוצים השונים, כן? אבל ברגע שהתחילה המלחמה, אז הם משדרים 24/7 רק דיווחים מהשטח. ואני מדבר עם כל מיני שמה, ואני אומר להם, העם רוצה לשמוע
גם את המשמעות הרוחנית של המלחמה, ואת המשמעות הרוחנית של מה שאפשר לעשות בכדי למנוע דברים כאלה. העם צמא לזה. אבל אתם יודעים, אנשים הם לחודים בתוך מרדפי הרייטינג, והם מפחדים שזה יפיל אותם או משהו כזה. לא משנה כרגע. כן. בהחלט. הדברים ברורים. הצורך לשלוט זה ביטוי של הרצון לקבל הנאה ותענוג. הרצון לקבל הנאה ותענוג הוא הטבע המהותי שלנו, ויש לו אפיקים שונים. יש הנאה ותענוג של שמיעת מוזיקה, תענוג. ויש הנאה ותענוג של צבירת כסף ונכסים. האדם בנוי מרבדים נפשיים שונים, והם מביאים אותו, ואחד מהאפיקים זה לשלוט על אחרים. אז כשאתה שולט עליו, זה נותן הנאה ותענוג. אז מכאן באים הבעיות בזוגיות, כל אחד רוצה לשלוט על השני, ולקבוע מה יהיה כאן במרחב המשפחתי. אז זה דבר טבעי. הנקודה היא אבל ש... כל זמן שהאדם מאפשר לרצון שלו לתענוג לבוא מהכיוון האגואיסטי, אז זוהי מכונה שמשמידה את עצמה. המנגנון הזה משמיד את עצמו. משמיד את עצמו כפשוטו, כי כל המחלות של האדם, הפיזיות והנפשיות, הן באות ממרוץ בלתי נפסק, אחרי איזשהו דמיון של הנאה ותענוג, וזה יוצר חוסר איזון, גם גופני וגם נפשי. אז אני אומר, זה פשוט מפרק את האדם קודם כל. זה מפרק את המשפחה, זה מפרק את החברה, זה מפרק את הכל. זה מנגנון שמשמיד את עצמו. הצורך שלנו בהנאה ותענוג, זה בגלל שאנחנו באים מן האלוקים. והאלוקים זה אור, זה הנאה ותענוג. אבל אנחנו צריכים ללמוד לקבל הנאה ותענוג מנתינה. לא להפסיק הנאה ותענוג. לא באנו פה בשביל לסבול, ולא באנו פה בשביל סיגופים. לא. האלוקים, אלוקי היקום, יצר את היקום בכדי שנהנה מהחיים עד הסוף. הנאה עצומה, מקסימלית. אבל כשהנאה באה בתוך הכלים האגואיסטיים, זה נהפך להיות מנגנון שמשמיד את עצמו. ולכן התורה אומרת, כל התורה כולה, או אהבת הזולת האנושי, או אהבת הזולת האלוקי. כי הנאה ותענוג שבאים בדרך אהבה, הם לא משמידים. הם לא מקלקלים. להפך, הם בונים. אז לא שמבקשים מאיתנו להיכנס לאיזה סיגופים או דברים כאלה, לא, מה פתאום? אנחנו צריכים ליהנות מהחיים וליהנות בגדול. ממש, זה צו התורה, ליהנות. עד כדי כך שבעל הסולם שואל מי זה אדם צדיק, מה ההגדרה של צדיק?
אז הוא אומר, צדיק זה אדם שכל ימיו הוא מלא בתענוג. הנאה ותענוג כל דקה ודקה. זו ההגדרה שלו לצדיק. כי אדם שהוא מלא בהנאה ותענוג, אז הוא כמו מעיין מפקה. הוא משקה מהעוצמות, מהאנרגיות שלו, הוא משקה את כל הסביבה. את הדומם, הצומח, החי והמדבר. כך הוא מגדיר צדיק. לא איזה סגפן, לא שום דבר. אדם שנהנה מהחיים כל דקה. והוא שואל, איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות מציאות כזאת עלי אדמות של אדם שלא חווה איסורים? איך יכול להיות דבר כזה? התשובה היא, בקצרה, יש בזה עמקות גדולה, אם אדם בנוי על נתינה, אז הוא לא חווה איסורים. רק רגע. תבינו את המשפט הזה. אם אדם בנוי על נתינה, הוא לא חווה איסורים. כי כל האיסורים שלנו זה בא מציפיות לקבל דברים כאלה ואחרים, ואכזבות. לא קיבלנו. השני יחזב אותי. ציפיתי ליחס כזה, וקיבלתי יחס הפוך. אבל כשאדם בנוי על אהבה, אהבת הזולת. הוא אוהב כל אחד ואחד, ומחשיב כל אחד ואחד. התורה מדברת על אהבה בלי תנאים. אהבה. אני מחשיב אותך בלי תנאים. את פשוט חשובה. אני רואה בך דברים גדולים, ואת חשובה. לא בגלל שאני מקבל ממך משהו. בגלל שאת חשובה ביותך בפני עצמך. אז כשאדם מלמד את עצמו ומתרגל את הדבר הזה, הסיכוי שהוא יחווה איזשהו כאב או מה, הוא אפסי. ממה יכול להיות כאב? אם יש אהבה בלי תנאי. אז הוא מינף את הכאב נכון. כן, בבקשה. למה יאוש? כן. אני אומר משהו. העם הזה הוא עם נפלא. וההירתמות והאחדות, ואני בעצמי ביקרתי משפחות של חטופים ושל חללים, שקולות וכו' וכו'. אני הולך לכל מקום, כן. אבל לא באתי לדבר על עצמי. העם הזה הוא עם נפלא, ואנחנו רואים את הפעולות ואת הפעילות, אז אני מרגיש את עצמי אפר לקפות רגלי כולם, חיילים וחיילות. אני חושב שאני לא מגיע לאפר כפות רגליהם, במסירות נפש וכל הפעילות וכו' וכו'. אבל אני מודאג. כי אני פשוט, אני מגיל 7 כבר לומד את הזוהר וחוכמת הקבלה. ככה זה. ככה הקדוש ברוך הוא גלגל. ואני לומד את זה לאורך שנים ומלמד את זה. ואנחנו רואים מה קורה פה. אז אני מודאג, ואני לא יכול ולא רשאי להסתיר את הדאגה שלי. ומצד אחד, אני אומר בכנות גמורה, שאני מרגיש את עצמי שאני לא, אפילו לא אפר לקפות רגליהם של החיילים והחיילות, שהם חיים במסירות נפש, וכל הפעילות הוולונטרית, הנתינה, המון המון, דברים נפלאים, דברים נפלאים. אבל הנקודה היא רק
אנחנו חייבים לדייק את הדברים יותר ויותר. אם נשב וננוח על זרי הדפנה, אז אני מפחד. אני פשוט מפחד. מה אני יכול לעשות? זאת אומרת, יש כאן עניין שלדעתי במרחב הכללי לא קולטים אותו. בשום מגזר, גם לא במגזר החרדי. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על פעולות, פעולות הן טובות מאוד. מצוין, טוב מאוד. אני שמח על זה, אני מתרגש מזה והכל הכל. דיבורים טובים, זה הכל טוב. אבל כתוב כי כל לבבו דורש השם. והנקודה היא שהבורא רוצה מאיתנו שינוי לבבי כנה. אם זה יהיה רק שינוי חיצוני שנגזר מעוצמת הדרמטיות של מה שעברנו פה עכשיו בשביעי באוקטובר, אז אני חושש שזה ילך ויתמסמס. אני כבר רואה בכנסת, וזה כבר מתחילים צעקות שם, ושוב מתחילים כבר התקפות וספקולציות כאלה ואחרות, ופה ושם. תשמעי, זה לא ילך. אנחנו צריכים לעבור ריסטארט, זה לא ילך. זהו, זה מה שאני יכול לומר. אני שמח מאוד על כל דבר חיובי, אבל אני מודאג. זה הכל. כן. הסדר הזה של המדינה הוא סדר שהתעסק באיזשהו שלב. דבר חיצוני לא מחזיק. נכון, עושים דברים נפלאים. אנשים נוסעים ועוזרים בחקלאות גם, בכל מקום. אני ער לכל דבר, אני רואה את כל הדברים, זה טוב, זה יפה. נחלצים אחד לעזרת השני ו... מבחינת מעשה, זה מספיק, זה כן מספיק. מבחינת מעשה... כן, אבל... אבל הנקודה היא פה, שהבורא רוצה מאיתנו... אהבה תאורה, שינוי פנימי. זה לא מספיק המעשה. וכאן אנחנו, כאן הדבר הזה שאנחנו בו עיוורים, הולכים שולל אחרי החיצוניות, בזמן שהפסוק אומר, האדם רואה לעיניים, והשם יראה ללבב. הפסוק הזה בעצם אומר, שהבורא רוצה מאיתנו שינוי פנימי. וכל זמן שזה נדמה בעינינו כקומפוט כזה, בסדר. אז זה לא טוב. לא טוב. שינוי פנימי. ללכת ולעשות שינוי פנימי. וזה כבר דבר לא פשוט. זה כרוך בלימודים. זאת אומרת, אני צריך ללמוד את עצמי קודם כל. מהדבר הזה רוב האנשים בורחים מללמוד את עצמי. יכולים ללמוד גיאוגרפיה ומתמטיקה, ויכולים להיות מקצוענים במשנה ובגמרא. רק דבר אחד אני לא רוצה ללמוד, מי אני? מי אני? מה זה? מה זה הגוף הזה? מה זה נשמה? ו... מה זה יצר טוב בדיוק? מה זה טוב ומה זה רע? מי קובע בכלל מה זה טוב ומה זה רע? ואיך אני יכול לנטרל את הכוחות החייתיים שבי? אני צריך ללמוד את עצמי. זה דבר הכי אלמנטרי נראה לי. אתה לומדים את כל הדברים שבעולם חוץ מאשר את עצמי. זה נראה לי נורא והיום. מדברים על זה, נכון, נכון. לומדים, נכון, נכון, נכון. אבל תביני דבר אחד. חכמי ישראל זה אנשים
שהגיעו לדבקות באלוקי היקום. את מבינה מה זה דבר כזה שיצור אנושי מגיע לחיבור עם האנרגיה הקוסמית שמנהלת את כל היקום? איך הם הגיעו לכזה דבר? על ידי תהליך של הזדחכות, הזדחכות מאהבה עצמית לאהבת אלוקים ואדם, ויש בזה הרבה דרגות, והם עלו בדרגות הללו. חוכמת הקבלה מתארת עולמות 125 מדרגות של מה? של ניטרול אהבה עצמית ופיתוח אהבת הזולת. 125 מדרגות. זה מעל זה. כמו סולם כזה לטפס עליו. בחיי היום יום, במעגלים השונים, הם עשו את זה. הם הגיעו, זה דבר פלאי וניסי, שיצור אנושי מגיע לחיבור עם הכוח הקוסמי הזה שנקרא אין סוף ברוך הוא. עכשיו, כשהם מדברים, האנשים האלה, זה לא איזה דוקטור באקדמיה שכותב תזה, דוקטורט או מה. הם מדברים דברים מאוד מאוד מדויקים. זה מדויק. זה נכון שמדברים על זה בכל העולם. וזה טוב שמדברים גם לא יהודים, חוקרים את הנפש, ומדברים על זה הרבה. זה נכון וזה טוב. אני אומר, חכמי ישראל הם מאוד מאוד מדויקים. על חוט השערה הם מדויקים. אני לא חושב, לא חושב. תשמעי, אני כבר עשרות שנים בעסק הזה, עם כל הציבורים בישראל, ממש, כל סוגי הציבורים. ואני לא חושב שקשה למישהו להגיע לשום דבר. יש בנו נפש אלוקית, יש בנו סגוליות וכנות גדולה מאוד. רק אנחנו צריכים לגלות את זה, לדבר את זה. יש בנו כנות מאוד גדולה. גם אנשים שנראים כאנשים מאוד מאוד פשוטים ועממיים, יש בהם את זה. יש, כולם יש את זה. כן, בבקשה. במפגש הזה את מתכוונת? כן. באופן דומה אני מאמינה שאתה מפיץ את זה גם במקומות אחרים. כן. אבל זה כמו מה שאמרת על סדנאות, או סדנאות, הוא באמת להתאמן בכלים. זה מה שיקרב את זה, כשרגע אני מבין דרך מההבנה הזאת, ואז הוא גם באותה מידה יכול ליפול לייאוש, כי אין לי כלים. שאני לא יודעת אפילו, או אני יכולה לחשוב, כן. אז כלים מעשיים, כמו שאם אני אשמע תקשורת מקרבת, תצפו לי כמה זה מדהים, אני אגיד, וואלה, אז אני אלך ללמוד את זה, אני אלך לסדנה, שתיתן לי כלים ואני אתאמן בה במשך כמה שבועות, כמה חודשים, כמה שנים, ואת עושים את זה. כן. ואני אשמח שגם פה תביא עוד מהכלים, כמו מה שאמרת לנו, לראות שמישהו אחר אדם חשוב. כן. אני יכולה להתחיל לנסות להתאמן בזה איך שאני מבינה. אז אני ארשום לי את זה. שבפעמים הבאות נתחיל לדבר מכלים מעשיים. כלים מעשיים לכל זה. פשוט הספר הזה הוא יותר כמו ספר השקפתי על היהדות מצד חוכמת הקבלה. הוא מאגף את הדברים מהרבה מקומות. אז בינתיים הסתכלנו פה ודיברנו כל מיני עניינים שונים. אני רק מזכיר לכם, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בשיעור שעבר דיברנו על גברים ונשים, שזה מבחינתי זה דבר מאוד חשוב, מפני שאני חושב שלא מבינים את זה, ויש כאן טעות גדולה בעניין הזה. היהדות החרדית בעצמה מפרשת את הדבר בצורה שגויה. כי כשאתה לא בא מחוכמת הקבלה, שזה הכתר של היהדות,
זה האמת. אז יכולים להיות שגיאות שונות, מאוד מאוד מטורפות. אז בפעם הבאה נדבר על כלים מעשיים. כלים מעשיים, אני ארשום לי את זה. כמו תפילה. כמו? כמו תפילה. תפילה פשוטה. כמו כלים... לא, אני מדברת תפילה פשוטה, לא תפילה... לא, אנחנו... קודם כל, אנחנו צריכים ללמוד חברות. איך להיות חברים פשוטים, חברות. ויש עניין, כל ערך ביהדות צריך ללמוד אותו בצורה מעשית. אבל קודם כל חברות, ואחר כך עניין של אמונה, ועניין של תפילה. כי בכל דבר צריך לתת כלים מעשיים, ולפשט אותו לפרוטות קטנות. ובהחלט, אני כתבתי מאמרים על כל הנושאים האלה, ונעשה את זה החל מהפעם הבאה. להפסיק לדבר השקפתית, ולדבר על כלים מעשיים יותר. גם וגם. טוב? אז אני ארשום לי את זה. אז אנחנו נוכל להתאמן, להתחיל להתאמן על הדברים. כן, זה חשוב. בסדר.